לא, לא, אולי אתם מעוקבים. לא נכון, אתם מעוקבים. אדוני השוטר, נראה לי שאתם מעוקבים. אתה תבין, אתה שוטר איתי, ניסי איתי טקטיקה, ניסי איתי פחיתי, קרקטי, קיביתי שאיתה את הביטחיון. אני כחול, משתתיך חשוב להיות איתי, אני בשירותי אחי, אני בני מהצפון. מי אתה כיפי מחליק, לא נופל אל עמי. של תל אביב, מקשיב לאיש החוק שמרחיב במילים, אתם שניכם באים איתי אשכן, זרוק את התיק זרי, סטיין אותו לריף פנימה כזה מפליף וניידת מוארת, תחושה קלה של חוסר ודאות עוברת, שבלונה מוחרמת, אשכרה נוסעים לתחנה. מה לתחנה? איזה בן סונה תאותות להוא פרשה של כולם, קדימה של כולם, זה נרשע? כן, אם הוא במסוף, ניסינו למצוא, ניסה לעבור ניר, זה רק מספרים להעביר, ההוא רשם את כולם, הוצאנו שוטר מטומטם יושב, חוקר על העבר החוזר, אז ריססתם על תמרו יסדנו טמבלי ברום שוטר. אוקיי, תראה, אתם לא נראים לי ילדים רעים, במקסימום הזה של שיעמום לילי, לא רוצה שתסתפקו וזאת ההצעה שלי, ללא הליך בלילי, נתחיל רישום מנהלי, זה מעשה שלילי. אוקיי, נבוא לקראתכם, הנה דוח סבלי, 500 שקל קנס, כל אחד. כל אחד? כל אחד? כל אחד? לכל אחד יש תחת כולה ריסוס לי, היסוס חשדות ללא פיסוס, לא גנבנו אף טיפוס, לא הוצאנו מילים, לא שגם לא דפוס עניין מה מוסה, אביר דיאדה אבל וואלה, כל התקליט עושים פה במד חיספון טאג, רץ, הולו רקורדס, לא כוחות להתראות, מרחב יפתח, ניפגש בשמחות ניפגש בשמחות תהיה דקי אשכנזי בתחנה,
הנחש. כי הנחש משקפיים. אה, בסדר. לאן הוא נעלם?